ביחידת הונאת תל אביב התקיימה חקירה סמויה ומורכבת לאורך החודשים האחרונים, וזאת בעקבות תלונות שהגיעו אלינו מקורבנות שנעקצו על ידי חשוד שהתחזה למיסטיקן. המיסטיקן העלה מספר אתרי אינטרנט בהם הוא קורא להחזיר אהבות נכזבות, ומספר המלצות מזויפות של בחורות שלכאורה קיבלו ממנו שירות. הקורבנות צלצלו אליו, ביקשו ממנו להחזיר בן זוג שנפרד מהם, בן זוג כזה או אחר, והחשוד ביקש מהם לשלם על השירות הזה כסף. מדובר בעשרות אלפי שקלים עבור כל טיפול כזה לכאורה. פתח את הדלת אם לא ניפול! סליחה, לא עשיתי כלום. בואי נה. נפס. באמצעות פעולות חקירה רבות ואמצעים טכנולוגיים שעמדו לרשותנו, הצלחנו לאתר את החשוד. היום בלשי עונה תל אביב הגיעו לכתובתו של החשוד ועצרו אותו. בדירתו נמצאו פריטים רבים, מסמכים רבים וכסף רב, וכן ראיות נוספות ששימשו את החשוד לביצוע העבירות.